רבי שלום הכהן, רבה של זרזיס שבתוניסיה, התהלך לו מהורהר ברחובות העיר, ומחשבה אחת הטרידה אותו. איך הוא מסייע עוד לעניי עירו? באותם ימים לא היו קונים שמן בבקבוקים, אלא כל אחד היה בא עם הצלוחית שלו, והמוכר היה מוזג לו שמן לצלוחית. הוא ראה שבכל פעם נשארות כמה טיפות לחנווני בכלי המדידה, והוא מחזיר את זה לכלי הגדול. אמר לו רבי שלום הכהן, יש לי רעיון, אני אשים כאן כלי מיוחד לעניים, ובכל פעם שנשארות לך כמה טיפות, תשים אותם בכלי שאני אשים לך. וכך אספו כל החנוונים ברחבי זרזיס, טיפות ועוד טיפות של שמן שמיוחדות לעניים. מה יש בסיפור הזה? קודם כל, תראו את היצירתיות והרצון העז של הרב הכהן לסייע לעניים, והוא מוכן לעשות הכל בשביל זה. ודבר השני, שלא צריך לזלזל בטיפה ועוד טיפה. לפעמים צעדים גדולים אנחנו לא מסוגלים לעשות, אבל מעשה אחד ועוד מעשה אחד, והעולם שלנו מתוקן יותר.